כמה ביטויים סמי-אנטישמיים יכולים להיות במדינה היהודית? כמה? מדהים. למה זה מה שיש לה להגיד? מי לקח מהחיילים? מדהים. עד שהם העלו את השכר לחיילים, הרי חצי שנה מררנו להם את החיים, רק בשביל שיעלו את... יואב, כי שאלה היום הצעה, למדים, מי מדהים ללימודים? ל-100%, לתקל, הרי הוא אמר שאנחנו נהיה נעשה 100%, אז לא הולכים, תנוח דעתך, ניקח את הכסף מהתנועה האסלאמית, ונעביר לחרדים. הממשלה שהכפילה את שכר החיילים מבעיניכם, ממשלה תבוסתנית, בוגדנית, והממשלה שמכפילה את שכר האברכים, היא הממשלה הפטריוטית בעיניכם. נכון, נכון, לחזק תלמידי ישיבה זה פטריוטי. כל הכבוד לממשלה. ג'וש, כל הכבוד לממשלה. זה לא יותר חשוב, שניהם הולכים ביחד. צבא הגנה של המדינה היהודית הולך יד ביד עם לימוד תורה. לא, אני חייב להגיד משהו. תגיד לי, יש לי שאלה. אני מסרב להתרגל. לא. את המחבל הזה. שאלות בסוף. את המחבל הזה. אני חיסל. ג'וש, אני ישבתי פה. חייל חרדי. חייל חרדי. אני ישבתי פה שנה ורבע ואמרתי לכם, ואתם אמרתם גם, שכשאנחנו נחזור לשלטון וידענו שזה יקרה, לא נתרגז שכל מיני ג'ושים למיניהם ידברו איתנו על כמה מוצאים על חרדים וכמה מוצאים... ג'וש, ככה בא לנו. זה מה שאנחנו רוצים. אני רוצה את זה ביורו. אני רוצה שלומדי התורה יקבלו כסף. אתה יכול להתפוצץ. תקשיב. אנחנו נוח לנו. כיף לנו. הכי נוח לנו. כי שנה אמרתם את זה לנו. ואמרתם שבו בשקט. אז הנה, חזרנו למקומנו, ג'וש. תתפוצץ. זמרי, זה לא אתה. אני חושב גם לא קפח וגם לא ינון. אתם שניכם חילונים. מתל אביב. מת על חרדים. מת על חיילים ומת על חרדים. כמה שאלות תתחפשו לזה. מת על חיילים ומת על חרדים. אתם לא חרדים ואתם לא תראו את הכסף הזה. לכן אין לנו מניע. והכסף הזה... אני בחרתי בשביל הכסף הזה, ג'וש. אין בעיה. אני רציתי שיתנו יותר. כי החרדים לצערי לא יוצאים מספיק לשוק העבודה. הם לא הולכים לך, אתה לא משהו. קודם כל לי אין מניע, כי אני לא חרדי ואין לי חרדים שקבלים. אני גם לא מקבל החזר מהבימה ולא מהתיאטרון ולא מהקאמרי. אני בהרבה מקומות שמסובסדים, אני לא מקבל החזר. אבל יש ערך. לימוד תורה במדינה יהודית הוא ערך. אני רק רוצה להזכיר, מי שהכפיל את שכר החיילים, ג'וש, קצת עובדות, מי שהכפיל את שכר החיילים היו נתניהו וכחלון. נכון, באמת. הם הוסיפו עכשיו. נו, באמת.